אתמול עברה הקריאה הראשונה של תיקון לעילת הסבירות במדינת ישראל. זה חתיכת הסלאמי הראשונה ברצף של 150 חוקים שהממשלה הזאת רוצה עוד להעביר פה ולהפוך את מדינת ישראל לדיקטטורה פר אקסלן. אנחנו רואים את זה, רואים את כל המהלכים שלהם, אנחנו לא מתבלבלים, אנחנו עוצרים את זה כאן. This is the last chance that we have in order to fight against this trend of